כמו למשל הזנה של העולם שהולך וגדל, כמו למשל לגוון את מקורות החלבון, אז זה אתגר גלובלי, אתגר אירופי, לגדל תעשייה תחרותית באירופה, לייצר משרות חדשות ושווקים חדשים באירופה, וגם להוביל את המחקר, את הטכנולוגיה באירופה למול מתחרים בעולם. כל המדינות האלו שאתם רואים לפניכם ועוד כמה מדינות נוספות, אז גם UK הצטרפה לרשימה הזאת לאחרונה, ויש לנו, וניו זילנד הצטרפה לרשימה, אז כל המדינות האלה הן מדינות שחברות באיחוד האירופי מצד שמאל, או מדינות נלוות ששותפות בתוכנית, אבל לא חברות באיחוד האירופי, וישראל נמנית על המדינות הללו. כל מדינה כזו יכולה להתחרות על מימון במסגרת התוכנית האירופית. ישראל, כמו שאמרתי, הצטרפה בשנות ה-90, ב-96, במסגרת החלטת ממשלה, ואז נוסדה איסרד, מנהלת המו"פ האירופית, שיושבת היום ברשות החדשנות, שהיא מנהלת בין משרדית, יש לה בורד של חברים מכל מיני משרדי ממשלה, כשהמטרה העיקרית שלנו היא למקסם את ההשתתפות של גופים ישראלים בתוכנית האירופית, ולמקסם את הבנפיטס, את התועלות שגופים שונים בישראל יכולים להרוויח מהשותפות של ישראל בתוכנית האירופית, וזה אומר שבעיקר אנחנו national contact point לכל עניין שקשור להזדמנויות מימון שנכנסות לתוך המטריה הענקית של הורייזן אירופה, ואנחנו משווקים הזדמנויות מימון, תומכים במגישים, מסייעים, מפיצים מידע, וגם יש לנו חלק בעבודה שהוא דיפלומטי, שהוא להשתתף בוועדות שאחראיות על אותן תוכניות ואותן הזדמנויות מימון וקולות קוראים, ולנסות להשפיע כך שהאינטרסים של ישראל יישמעו וישמרו במסגרת אותן ועדות ותוכניות. מה שאנחנו רואים לפנינו זו סכמה של תוכנית המסגרת האירופית הנוכחית של הורייזן אירופה, שהתחילה ב-2021 ותסתיים ב-2027, וסך הכל מתחילתה ועד סופה צפויה לחלק מעל ל-95 מיליארד אירו למחקר ופיתוח, או לפעילויות שתומכות במחקר ופיתוח, כשה-EAC, שזאת התוכנית שנתעמק בה היום, שמאוד פונה לחברות ולתעשייה, היא יושבת מימין בפילר השלישי, בפילר שעוסק בחדשנות אירופית, ולה מוקצה תקציב של 10 מיליארד אירו, למעלה מ10 מיליארד אירו, ל7 שנים, אבל חשוב שתדעו שהיא לא היחידה, ויש הזדמנויות מימון נוספות, שרק נזכיר עכשיו, אבל לא נתעמק בהן היום, שפתוחות להגשה במאגדים, וגם סביב פעילויות והזדמנויות מימון כאלה, היה לנו שיתופי פעולה בעבר עם GFI. היתרון של תוכניות מאגדים, של תוכניות שמממנות קבוצות של גופים שותפים ממדינות שונות, מסקטורים שונים ודיסציפלינות שונות שחוברים ביחד לענות על קול קורא, שהתחרות מעט יותר קלה. בכל מקרה התוכנית היא אולטרה תחרותית, כל תוכניות המשנה של הורייזן אירופה הן תחרותיות, אבל שם התחרות קצת פחות קשוחה, ובעיקר זאת הזדמנות מעולה לייצר שיתופי פעולה עם גופי מו"פ נוספים, עם לקוחות, עם ספקים, ככל שזה רלוונטי לפעילות שלכם, ויש לכם שיתופי פעולה חזקים כבר באירופה, או שאתם רוצים לבנות שיתופי פעולה באירופה, עם מכוני מחקר, עם יצרנים, businesses, corporates, שאתם רוצים שותפות איתם, אז גם התוכנית הזאת רלוונטית, ונשמח, התוכניות הללו רלוונטיות, ונשמח לחבר אתכם לקולגות שלנו שאחראים עליהם, אם זה יהיה רלוונטי עבורכם. אז תרגישו חופשי לזכור שיש גם הזדמנויות מימון במאגדים. ונצלול ל-EAC. אז ה-EAC stands for European Innovation Council, מועצה של החדשנות האירופית שהוקמה בשלהי הורייזן 2020, התוכנית המסגרת הקודמת, ויצאה פולי
לדרך במסגרת הורייזן אירופה ב-2021, והרזון דט, הסיבה לקיומה, להקמתה, לייסודה תחת הורייזן אירופה, היא שלפי הציטוט של וונדר ליין, של נציבת האיחוד האירופי, האירופים די טובים בלעשות כסף, בלעשות מדע מכסף, אבל לא מספיק טובים בלעשות כסף ממדע, וזאת הסיבה שהקימו את ה-EAC, וה-EAC המטרות שלו הם לקחת חלק מהסיכון האדיר שכרוך בפיתוח של מוצרים ושירותים חדשניים מבוססי דיפ-טק, בעצם להסתכן ולהיכשל, מה שהשוק הפרטי הרבה יותר חושש לעשות, וככה לתמרץ ולגשר על כשל השוק בכל מה שקשור להשקעה בדיפ-טק. למשוך, ויש גם יעדים מספרים של בין 30 ל-50 מיליארד אירו של השקעות פרטיות, זאת אומרת, ה-EAC לא רוצה להחליף את השוק הפרטי, וגם לא לעשות דיסטורשן לשוק ה-venture capital באירופה, בכלל לא. מה שהוא רוצה, זה הוא רוצה לתמרץ, הוא רוצה לגרור אחריו את השוק הפרטי, הוא רוצה להפחית את הסיכון כדי לסייע לשוק הפרטי להשקיע, והוא רוצה למשוך השקעות פרטיות בעקבותיו, אחריו, אנחנו נבין יותר מאוחר בדיוק איך. הוא רוצה, אירופה שואפת ולחוצה ומודאגת ממספר היוניקורנס וממספר הסנטאוס, ממספר החברות שמוערכות בשווי של למעלה ממיליארד אירו, וכאלה שזה תלוי בהגדרה, מוערכות בשווי של 100 מיליון אירו, או מגדירים אחרים שיש להן הכנסות שנתיות חוזרות של למעלה מ100 מיליון יורו. אז אירופה מסתכלת ופוזלת למה שקורה בארצות הברית ברור, אבל גם לאסיה, והיא רוצה להדביק את הקצב, מצבה לא מספיק טוב, היא רוצה לייצר עוד חברות משפיעות גדולות שייצרו משרות חדשות ויביאו חדשנות קודם כל לאירופה, ואנחנו נתעמק בזה גם אחר כך ויתנו את האימפקט באירופה. והיא רוצה שאירופה, וזה מאוד מהדהד את כל הדברים שהזכירה הלאה על המצב הגיאופוליטי בעולם שהולך ומחריף, גם בינינו לבין אירופה הדברים לא פשוטים, אבל אנחנו לצורך העניין חלק מאירופה, אנחנו שותפים ואנחנו מדינת אסוציאציה לתוכנית, ואירופה מאוד מודאגת ממה שקורה בעולם. היא רוצה שכל מדינות האיחוד האירופי וכל מדינות הנלוות, המדינות השכנות שחברות בתוכנית, תהיה להם עצמאות טכנולוגית, והם לא יושפעו מהדברים המורכבים שקורים במדינות שהופכות להיות אויב או עלולות להיות מדינות אויב, והם גם לא מדינות שמחזיקות באותם ערכים שמחזיק האיחוד האירופי, וגם לא רוצים להיות תלויים גם כשזה מדינות שהן חברות מעבר לאטלנטי. אז תוכנית ה-EAC, תוכניות ה-EAC למעשה, התוכנית מתחלקת לשלוש תת תוכניות, שהן אמורות לתת מענה לשלבים השונים של הפיתוח הטכנולוגי של חברות, וזה סולם ה-TRL שמקובל באיחוד האירופי וגם במקומות אחרים בעולם, אבל האיחוד האירופי אימץ את הסולם הזה, למדוד את שלבי הפיתוח של הטכנולוגיה, כשאחד זה שלב הפיתוח הכי מוקדם, זה לצפות באיזשהו עיקרון שעובד, אזור שהוא ממש באקדמיה או במכון מחקר, ובסוף TRL 9 זה כשהמוצר מוכן לשיווק, הוא פורץ לשוק, הטכנולוגיה, סליחה, בהתחלה זה לא מוצר, זה רק טכנולוגיה, ואתם יכולים לראות שזה מתחלק לשלוש תוכניות, Pathfinder, Transition, אנחנו לא נדבר על התוכניות הללו היום, אבל תדעו שיש עוד הזדמנויות מימון אם אתם נמצאים בשלבי פיתוח מוקדמים. אנחנו נתמקד היום באקסלרטור, בתוכנית האקסלרטור, שמציעה מימון לחברות שנמצאות כבר בשלבי פיתוח, בבשלות טכנולוגית, בשלבי פיתוח מתקדמים, מוכנים להדגמה בסביבת אמת, אנחנו נרחיב על זה. אז התוכנית האירופית של האקסלרטור מציעה
מימון שנקרא Blended Finance, הוא כולל שתי קומפוננטות, קומפוננטה אחת מענק, כסף בחינם למעשה, של עד 2.5 מיליון יורו, זה כדי לקחת את הטכנולוגיה מ-TRL 5 ל-TRL 8, אנחנו נחזור על זה עוד כמה פעמים בוובינר, והשקעת אקוויטי כנגד מניות, כנגד אחוזים מהחברה, כדי לעשות scale-up, deployment, ואז scale-up, לפרוס, להביא את המוצרים אל השווקים שאליהם אתם מכוונים, ואחר כך לגדול ולגדול באופן מואץ. סך הכל אפשר ליהנות מעד 17.5 מיליון אירו של מורכבים ממענק ומהשקעה. אז קצת drill down יותר מעמיק בטכנולוגי readiness level, בטח אם אתם לראשונה נתקלים במושג ובסולם. אז החלק של המענק, שהמשך שלו הוא בערך כשנתיים, נועד כדי להביא את הטכנולוגיה שיכולה להתחיל ב-TRL 5 או 6, בהדגמה של הטכנולוגיה בסביבה רלוונטית, ולקחת אותה לפיילוט בקנה מידה מסחרי עד למוכנות לשיווק. וזה אומר שהפעילות העיקרית שהמענק מממן הוא בדיקות, הדגמה, פרוטוטייפינג, לעמוד בכללי רגולציה רלוונטיים, סטנדרטיזציה, כל מה שקשור להוצאות להגנה על IP, ולהביא את המוצרים שלכם לאישור לשיווק. כל זה הפעילויות, כל אלו הפעילויות שאפשר לממן במסגרת המענק. ומאוחר יותר יש לכם השקעה שהיא הרבה יותר גמישה במה שאפשר לעשות איתה. חלק מהכסף יכול להיות מיועד גם לפעילויות שכיסינו קודם, וגם אפילו למו"פ עוד יותר מוקדם אם יש לכם עוד פיתוחים שצריך לבצע, אבל בעיקר היא נועדה לגדילה מואצת בשנים שאחרי שנות הפרויקט כדי להגיע לשווקים. אז מה הם מחפשים האירופים ב-EAC אקסלרטור? הם מחפשים חברות שהן בסיכון גבוה ויש להם פוטנציאל גבוה להביא לאימפקט על השווקים שלהן הן מכוונות באירופה, לייצר או לשבש שווקים קיימים. הם מכוונים לדיפ-טק. ה-TRL אמרנו חייב להיות TRL 5 או 6, זה הסף המינימלי, זאת אומרת כבר הייתה ולידציה במעבדה, הייתה בדיקה של טכנולוגיה בסביבה מבוקרת, בסביבת ניסוי, ומוכנים לסביבת אמת, ומוכנים לפיילוט. ומה שמאפיין את ההשקעה האירופית זה שהחברות זקוקות למימון לטווח ארוך יחסית, בין עד שרואים תשואה, ובגלל זה יש קושי לגייס בשוק הפרטי, בין 7 ל-10 שנים, כאשר אפשר להגיע אפילו ל-15 שנים במקרים מיוחדים, שבה המשקיעים, שחלק מהם זה האיחוד האירופי, קרן ההשקעות של ה-EAC, רוצים לראות תשואה בחזרה. אז אמרנו שווקים חדשים, לייצר שווקים שלא היו קודם בעזרת הטכנולוגיה שלכם, או לשבש שווקים קיימים, להביא טכנולוגיה חדשה שתוכל לייצר איזשהו שיבוש בשוק הקיים. המשך של הפרויקט הוא 24 חודשים, משך של הפרויקט מ-TRL 5 ל-TRL 8, ויש מקום כמובן גם במקרים שיש בזה צורך, וזה יכול להיות רלוונטי לפעמים בתחום שאתם עוסקים בו, בתחום החלבונים האלטרנטיביים, שמשך הפרויקט יהיה מעט ארוך יותר. בפארמה נגיד זה כמעט תמיד המצב, וה-TRL צריך לשקף את האופי הספציפי של הטכנולוגיה שאתם מפתחים ושל שלב הפיתוח שאתם נמצאים בו כרגע. שיעור המימון הוא 70%, זה אומר שצריך להביא 30% ממקורות אחרים, אבל על ה-70% האלה יש אוטומטית overhead של 25%,
אז זה לא תרגיל חיבור שיוצא ממנו 95% מימון, אלא אם למשל ביקשתם מענק של 1,000,000 אירו, נעשה את זה רגע במספרים קלים, ויש לכם, שיעור המימון שלכם הוא 70%, זה אומר שאתם מקבלים 700, התקציב שלכם היה 1,000,000 יורו, אתם מקבלים 700,000 יורו, ועל זה יש לכם overhead של 25%, זה אומר 875,000 יורו. מי יכול להגיש? כל חברה מכם כנראה עומדת בקריטריונים של הגשה, אבל רק נבהיר את זה, זאת חייבת להיות חברה שעונה על הקריטריונים של האיחוד האירופי להגדרות של small medium enterprise. ההגדרות הללו הן לא הגדרות של תוכנית ה-EAC, אלא הגדרות כלליות של משרד ממשלתי באיחוד האירופי שמגדיר מה זה small medium enterprise, וזה אומר שיש לכל היותר 250 עובדים בחברה, שיש מחזור של עד 50 מיליון אירו בשנה, או balance sheet של עד 43 מיליון אירו בשנה. אני מניח שכולכם עונים על זה. תנאי נוסף הוא שהחברה תהיה אוטונומית, זה אומר שלא יכול להיות שיהיה קורפורייט שהוא בעלים שלה, אבל גם לזה יש כללים. אז כן מותר שקורפורייט יהיה בעלים עד שיעור מסוים. יש גם VCs או משקיעים אחרים, יש כללים אחרים. למי שזה המקרה שלו יכול לפנות אלינו ואנחנו נעזור לו, אנחנו פשוט לא רוצים להתעמק בזה כאן כי זה מאוד בירוקרטי, נעזור לו לבחון האם הוא אוטונומי. רוב הסיכויים, רוב המקרים, 99% מחברות ההזנק בישראל עונות על הקריטריונים הללו. גם חברות גדולות, בינוניות, יכולות להגיש של עד 500 מועסקים, אבל במקרה הזה רק לחלק של ה-equity investment ולא יכולות לקבל מענק. גם אנשים יחידים יכולים להגיש, פאונדרים או משקיעים, במידה שהם יקימו את החברה עד החתימה על הסכם המענק וההשקעה. אז התקציב של התוכנית, האקסלרטור ב-2024 הוא 675 מיליון אירו, כאשר 375 מיליון אירו הם לקולות קוראים פתוחים, זאת אומרת הכל הולך, אין תחום טכנולוגי מסוים, ו300 מיליון אירו לאתגרים טופ דאון, שהאיחוד האירופי זיהה כלוחצים או חשובים אסטרטגית במיוחד לאיחוד האירופי, ועבורם מוקצים 300 מיליון אירו, 6 אתגרים שכל אחד מהם יוקצו לו 50 מיליון אירו, אבל אין משמעות מאוד ריג'ידית לתקציב הזה, כי האיחוד האירופי מדבר, הנהלת התוכנית מדברת על זה שיהיה תנועה של כסף במידת הצורך, אז אין צורך לחשוש מזה שזה מוגבל רק ל-50 מיליון אירו. אלו האתגרים שהאיחוד האירופי זיהה, אתגרי האקסלרטור לשנת 2024, ואנחנו נתמקד היום באתגר של Food from Precision Fermentation and Algae. אז זה אחד מהאתגרים, ואנחנו נתחיל ברקע שמביא לקריאה, לכך שנבחר אתגר סגור שבו יוקצה מימון רק בתחום הזה. אז לפי ארגון המזון של האו"ם, כיום המקור של 95% מהנוטריאנטים הוא בחקלאות שמבוססת קרקע, לחצי, ויש לנו, והביקוש, במקביל הביקוש למזון אמור לגדול עד 2050, גם זה לפי ארגון המזון של האו"ם, לגדול ב-60% עד 2050, כדי להכיל אוכלוסייה שצפויה לגדול עד ל9.3 מיליארד אירו.
העובדה ש95% מהנוטריאנטים מגיעים מחקלאות מבוססת קרקע גורמת ללחץ על הקרקע, לדגרדציה של קרקע, של האיכות שלה, להפחתה באספקת המזון שנשען על אותה קרקע, ולהפרעה לכל הרגולציה של מעגל המים, הנוטריאנטים, כמו חנקן, כמו פוטסיום, כמו אשלגן ומחזור הפחמן, ולכן האיחוד האירופי זיהה את האתגר והחליטו לתמוך בפיתוח וסקייל-אפ אינטרדיסציפלינרי של פתרונות חדשניים, או בתחום של חיידקים, שמרים, פטריות במערכות פרמנטציה חדשניות, או בתחום של מיקרו-מקרו עצות במערכות אקווה קלצ'ר חדשניות. זה רלוונטי גם למזון, גם לפיד, גם לפוד, גם לפיד, וגם לתוספים. אז הכל יכול להיכנס בתוך הסקופ. המטרות של האתגר הן לשחרר את ייצור המזון מהקרקע, להציע אלטרנטיבה משלימה לייצור מזון מחקלאות מבוססת קרקע, לייצר מזון עשיר באבות מזון, בשומנים, חלבונים, פחמימות, סיבים, ויטמינים ומינרלים חיוניים, להביא לייצור בכמויות שדומות או עולות על הכמויות שניתן לייצר באמצעות צמחים ובעלי חיים, להביא פתרון לתזונה מדייקת, כשבין היתר היתרונות שאפשר יהיה להפיק מחדשנות באזורים האלו של פרמנטציה ושל חדשנות באקוואקלצ'ר, זה קלות של ייצור המזון, אי תלות בתנאי אקלים משתנים, להפחית את הלחץ ממשאבי טבע, להפחית את השימוש בחומרי הדברה ודשנים, להביא ליעילות כלכלית גבוהה יותר של ייצור מזון ביחס לייצור מזון מהקרקע, להפחית את התלות של אירופה ביבוא מזון בכלל ויבוא מזון לבעלי חיים מחוץ ליבשת, ולהפחית את אובדן המינים שנובע מחקלאות מבוססת קרקע מסורתית וההשלכות הרבות שיש לאותן שיטות חקלאיות על אובדן המינים באירופה ובעולם. מטרות ספציפיות שבסקופ שבתחולת הפרויקט, זאת אומרת שחייבים להתייחס אליהן, עד עכשיו דיברנו כזה בצורה של מהות, רקע, מה מצפים, דברים יותר רכים, כאן אנחנו מדברים על יעדים ומטרות ספציפיים שחייבים שהפרויקט ייתן עליהם מענה ויתייחס אליהם במסגרת ההצעה. אז צריך שהתהליכים שמציעים יהיו סקיילביליים, ושניתן יהיה להתאים אותם לסביבות שונות ותנאים שונים ומגוונים, כמו הבדלים בסביבות שונות במשאבים כמו אור, כמו טמפרטורה, כמו לחץ, פרשר, כולל הגבלות, constraints, ולפעמים הגבלות ומחסור קיצוני במשאבים בסביבות מסוימות. אז המערכת צריכה להיות קסטומבילית ולהיות כזאת שיכולה לתת מענה לסביבות שונות בתנאים שונים, וזה אומר שכדאי להדגים אותה בסביבות שונות. צריך להציג תהליך סגור שימנע זיהום של הסביבה במיקרואורגניזמים או בפסולת אחרת, אז חייבים להתייחס לזה, לאיך אתם במסגרת הפרויקט שלכם לא מזהמים את הסביבה ופותרים את התוצרים, את ה-side streams של הפתרון שלכם. צריכים, וכדאי שיהיה גם לזה איזשהו ערך כלכלי במסגרת של איזשהו פתרון כלכלה מעגלית, צריך לספק הערכה וניתוח מקיף של ההשפעות הסביבתיות, הכלכליות והחברתיות של כל מחזור החיים של המוצר, צריך לכסות היבטים רגולטוריים של הטכנולוגיה שלכם, ושל המוצר שאתם מפתחים, ולהביא מה צריך כדי להביא לאישור את המוצר ואת תהליכי הייצור שלו. צריך להציג אסטרטגיה שתבטיח קבלה של המוצרים על ידי צרכנים, זאת אומרת צריך ממש להציג תוכנית של
שיתופי פעולה עם גופים שיסייעו להוכיח שיש דרך לצפות ולחזות את זה שצרכנים יאהבו, יצרכו, יהיו מוכנים לקנות את המוצר הסופי. אם זה B2B, אז מי הם הספקים, מי הם הלקוחות שהם קורפורייטס שיקנו את המוצרים שלכם, ואיך תפרצו לשוק. עיקר הפרויקט הוא תהליך חדשני מעבר לסטייט אוף די ארט הנוכחי. זאת אומרת, שינוי אינקרמנטלי טכנולוגי זה לא מה שמחפשים, והם מחפשים לראות פתרונות פורצי דרך שמבוססים על חדשנות באזור הזה של ייצור בפרמנטציה או בייצור באקוואקלצ'ר של עצות או מיקרו-עצות, וצריך שזה יהיה יעיל אנרגטית, צריך שזה ייצר מוצר שהוא חיוני לתזונה בריאה או משלים תזונה בריאה. זאת אומרת, המוצר חייב להיות בריא ולהתייחס לזה שהוא בריא, לא מספיק שהוא יהיה טעים, והתהליך צריך להיות ירוק בעצמו עם מעט פליטות. אוקיי, אז אחרי שסיימנו לעבור על האתגר, אנחנו נזכור את שלבי ההגשה. אז התוכנית, האקסלרטור, מתחלקת לשלושה שלבי הגשה: short proposal, full proposal וראיון. כל שלב, ראיון הוא בעצם לא שלב הגשה, הוא עוד שלב. כל שלב כזה הוא שלב תחרותי, מסנן, ובכל שלב כזה נשארים פחות. השלב הראשון פתוח להגשה לאורך כל השנה, הוא כולל הצעה, וידאו ופיץ' דק, אנחנו נרחיב עליו עוד מעט, וההגשה, הפידבק על השלב הזה ניתן תוך 6 שבועות. אז כאן לשלב הראשון אין דדליין, הוא פתוח כל השנה, אפשר להגיש מתי שאתם רוצים לכאורה, עוד כאן נבין למה לכאורה, ואתם צפויים לקבל פידבק בתוך 6 שבועות. אני כותב 6 שבועות כי זה מה שהאיחוד האירופי אומר, אבל אנחנו יודעים שכשהוא בלחץ אז הוא מותח את הגבולות עד הקצה, וכדאי מאוד להיות עם שולי ביטחון של לתכנן באזור 8 שבועות לקבלת פידבק ולא להיצמד ל6 שבועות, כי הוא מותח לפעמים את הימים ואת הספירה. לא עד 8 שבועות, אבל אני מציע לכם שיהיה לכם תמיד שולי ביטחון ולא להיות על הקסקס. מי שעובר את השלב הראשון מקבל go בשלב הראשון, על כל שלב כזה יש go or no go, מוזמן להגיש הצעה מלאה בשלב השני, תוכנית עסקית מלאה של 50 עמודים. שוב יש הזדמנות להגיש את הוידאו ואת הפיץ' דק ולשפר אותם ביחס למה שהגשתם בשלב הראשון ולפידבק שקיבלתם על השלב הראשון. זאת אומרת, גם אם קיבלתם go, עדיין יהיו לכם פידבקים לשיפור, ובנוסף לזה אתם גם יכולים לעדכן, כי יכול מאוד להיות שהיו שינויים בין הרגע שבו הגשתם את השלב הראשון לזמן שבו תגישו את ההצעה המלאה בשלב השני. וההצעה בשלב השני יש לה דדליין מאוד קשוח, 3 באוקטובר, לא אחרי. שימו לב ש3 באוקטובר גם יוצא השנה ראש השנה, לצערנו אין שום התחשבות בדבר הזה, ולכן כדאי לכם מאוד להגיש כשתגיעו לדבר הזה, וכמובן מי שיצא לדרך הזאת מומלץ להיות איתנו בקשר, להגיש לפני, לא להתעכב עם זה בחג, אבל גם לא יהיה לכם תמיכה מאיתנו בחג, אנחנו לא עובדים בחג, אז לא כדאי להגיע לדקה ה-90, סתם אני אומר למי שיצא לדרך. ואמרתי לכאורה קודם, כי בעצם כדי להיות מוכנים להגיש הצעה מלאה בשלב השני, כדאי לכם להגיש ממש כמה שיותר מוקדם את השלב הראשון, כדי שיהיה לכם הרבה זמן להתכונן לשלב השני, ולא תהיו תקועים עם מעט זמן לפני הגשה של השלב השני. ובשלב האחרון, אם תעברו את השלב הזה, על זה תקבלו פידבק
אחרי 9 שבועות תוזמנו לראיון בבריסל, שבו תציגו את אותה מצגת שהייתה לכם הזדמנות לתקן בפעם האחרונה בשלב השני, ואחרי ההצגה של מצגת יהיה לכם סשן של שאלות ותשובות, 10 דקות מצגת, 35 דקות של שאלות ותשובות, עם פאנל של מומחים, של בין 4 ל6 מומחים של ה-EAC, שכולל בדרך כלל אנשי הון סיכון ותעשיינים, לפעמים בתחומים שלכם, אבל יכולים להיות גם בכלל לא בתחומים שלכם, וזה נכון לכל שלבי ההגשה למי שמגיש באופן. מי שמגיש challenge driven, אז יכול להיות שהוא יקבל את כל הבודקים שיהיו בודקים מהתחום שלו, וזה יתרון בהגשה בצ'אלנג'. שלי, יש לנו איזשהן שאלות שאת רוצה שרגע נעצור, נתייחס, משהו שאת רוצה? כרגע אין שאלות, אבל אנחנו צריכים קצת להגביר טיפונת את הקצב, אז אנחנו נמשיך מהר ואנחנו ניתן התייחסות לשאלות שיהיו בשאלות תשובות. 100%, אז אנחנו כאן יכולים לראות את ההגשה לשלב הראשון, שכוללת 3 ארטיפקטים, 3 רכיבים של ההגשה, כולל הצעה קצרה של עד 12 עמודים, מיטב המילים במיטב סדרן. אנחנו רואים כאן שיש וידאו שצריך להגיש, שבו בו ניתן להציג עד 3 חברי צוות, ופיץ' דק של עד 10 שקפים. כל החומר הזה אמור לשכנע את המעריכים לבחור בהצעה שלכם למימון. נעבור ממש בקיצור רב, כי לא נשאר לנו הרבה זמן על ההצעה, ממה היא מורכבת. אז ההצעה מורכבת מ7 פרקים, צריך לתאר את החברה, את החזון והמשימה שלה, ואת הרצון לגדול, את הבעיה, את הכאב האירופי, את החוסר והצורך מנקודת מבט של הלקוח או המשתמש. צריך להציג את הפתרון, להסביר איך הוא פועל, מה הוא משנה עבור משתמשים פוטנציאליים, איך הוא ייחודי, למה יש לו פוטנציאל להיות פורץ דרך, למה הוא טוב יותר מפתרונות קיימים. צריך הסבר קונקרטי גם איך הגעתם ל-TRL, לרמת פיתוח הנוכחית, ולמה זה הטיימינג הנכון, הזמן הנכון להביא את הפתרון הזה לשוק. צריך לנתח את התחרות בשוק, להסביר מי המתחרים, להסביר את המודל העסקי, איך תעשו מזה כסף, מה שוק היעד, להסביר למה לקוחות יהיו מוכנים לשלם, מה היתרונות והחסרונות של הפתרון שלכם ביחס למתחרים, ולמה שהפתרון שלכם יצליח דווקא בשווקים שאליהם אתם מכוונים. צריך לזכור את האימפקט, לתאר ולכמת כמה שאפשר את ההשפעה של החדשנות של הפתרון שלכם על החברה, על הסביבה, על האקלים. כאן צריך להכיר את המדיניות של האיחוד האירופי בתחום שלכם. אנחנו נשלח לכם קישורים למסמכי המדיניות של האיחוד האירופי בתחום הזה, ולהציג את צוות היזמים והמייסדים, מי המנהלים, המנטורים, היועצים, מה הרקורד שלהם, מה הכישורים שלהם, וחשוב מאוד להסביר גם איזון מגדרי בצוות, בהנהלה, ובעתיד בגיוס, איך תביאו לאיזון מגדרי, או אם כבר יש לכם להביא לפרונט את המאזן המגדרי בין גברים לנשים בחברה, ולזהות מיומנויות חסרות וגיוס של תפקידים חדשים בעתיד, ככל שיש לכם capacities שחסרים בצוות. וכמובן להסביר למה אתם זקוקים להשקעה, למה אתם לא יכולים לגייס מהשוק הפרטי, מה האתגר, מה הקושי, כי ה-EAC מחפש להשקיע במי שלא יכול להשקיע, מי שלא יכול לגייס מימון בשוק הפרטי, ומותר לכם לשנות ולעדכן את הסכום במסגרת ההצעה המלאה, אז אל תלחצו
בהצעה הקצרה. שימו לב שזה תוכנית אירופית למען אירופה, מכספי משלם המיסים האירופי, ולכן צריך לתאר בעיות במושגים אירופיים, אתרי פיילוט והדגמה אירופיים, שווקים אירופיים, משרות חדשות באירופה, מחירים ביורו ולקוחות אירופיים. אם אתם תכתבו להם על ארצות הברית, אין לכם שום סיכוי להיבחר למימון, אז חשוב מאוד שההצעה שלכם תכוון לאירופה. אני חושב שאנחנו בגלל הזמן נדלג על הערכת ההצעה, רק נאמר שכדי לעבור את השלב הראשון יש 4 מעריכים וצריך לקבל 3 goes מתוך 4, זאת אומרת 4 שופטים, 4 בוחנים בלתי תלויים שיבחנו את ההצעה מרחוק, remotely, כל אחד מהם יקרא את ההצעה, כל אחד מהם יחליט go no go, אם קיבלתם לפחות 3 מתוך 4, אז אתם תוזמנו להגיש הצעה בשלב השני. שלי, מעביר אלייך. אוקיי, אז אני שלי, אני עובדת עם ניר בצוות ה-EIC אקסלרטור פה ב-ESERD. אז אני ככה אספר איך אנחנו יכולים לעזור לכם להגיע לזכייה באקסלרטור. בשלב הראשון בשורט פרופוזל אנחנו יכולים לעזור לכם להבין מה המסלול בעצם מתאים לחברה, אנחנו ניתן לכם טיפים להכנת המצגת, הסרטון וכתיבת ההצעה, וכן אחרי שתשלחו לנו אותם אנחנו נוכל גם לתת פידבק על שלושתם. בשלב השני אנחנו מציעים 2 דברים. הראשון הוא מסלול רדים, זה בעצם במידה ותגיש לנו את ההצעה של השלב השני לפחות 30 יום לפני הדדליין, נוכל להעביר אותה לבדיקה של בודק של רשות החדשנות, שבמידה וזה מסתייע הוא גם בודק של האיחוד האירופי, ככה תוכלו לשפר אותה ולתקן אותה טרם ההגשה בעצם לאיחוד. בנוסף אנחנו מציעים לכם להשתמש במסלול 37 של רשות החדשנות להחזר הוצאות על שירותי ייעוץ לכתיבת הצעה. זה החזר של עד 75% מתוך עד 40,000 שקלים, זאת אומרת שבפועל אתם יכולים לקבל החזר הוצאות על כתיבת הצעה על סך 30,000 שקלים. גם ה-EIC מציעים עזרה, שירות חינמי של 3 ימי ייעוץ, 24 שעות קואוצ'ינג על ידי מומחה שלהם. בדרך כלל זה מומחה עם רקע ביזמות ובגיוס כספים, הוא יכול לעזור יותר בשלב הזה בנושאים של מודל עסקי, ניהול IP, הגנת מידע, דיבור מול המשקיעים, בניית צוות ועוד. אני רק אדגיש שאת השלב הזה, שבשירות הזה ניתן להשתמש רק פעם אחת, זאת אומרת אם הגשתם כבר הצעה לשלב השני, נכשלתם והגשתם אותה עוד פעם, לא ניתן להשתמש בשירות הזה שוב. בשלב השלישי, אנחנו ב-ESERD מקיימים רעיונות דמה כהכנה לרעיונות האמיתיים של האיחוד האירופי, משתדלים שהם יהיו כמה שיותר אמיתיים, עם צוות של ג'ורי שלנו, מנסים לדמות לכם את זה כמה שיותר ולהכין אתכם כמה שיותר טוב. וכמובן שאנחנו זמינים לאורך כל התהליך, אנחנו עורכים פגישות אישיות, נותנים הסבר מפורט על המסלול ועל מה כדאי, איך כדאי, אנחנו מהווים את הקשר לנציגים של האיחוד האירופי, מפרסמים ימי מידע של הנציבות, וכמו היום אנחנו עורכים גם אירועים פיזיים ומקוונים בעצמנו. ניר, הלאה אם אתה רוצה... אז נראה לי, אני חושב... שנוותר על זה. אני מציעה אולי, בגלל שאנחנו קצת קצרים בזמן, נראה שיש פה הרבה מידע, כן הייתי רוצה לתת כמה דקות ליונתן קצת לשתף מהניסיון שלו. אתם מוזמנים, אני רואה שכבר התחילו להגיע הודעות, מוזמנים להעלות פה שאלות, ושלי וניר ינסו לענות, ונראה לי גם שליונתן באמת בתור מי שעבר את זה והצליח וזכה, יכול גם לשתף קצת טיפים. אז רק אנחנו נגלוש טיפה מעבר לזמן, כי יש לי 3 דקות אני חושב, אני לא יודע אם אני אספיק, אבל אם יש נכונות אז מבחינתי אני יכול גם קצת מעבר. אז מי שיכול מוזמן, אנחנו תכף נראה גם שהזום מסכים לנו. זה גם מוקלט אני חושב, טוב. נכון. אז אני ארוץ אז קודם כל אני יונתן, אני מנכ"ל ומייסד שותף של חברת ברבל, אנחנו מתעסקים בחלבון אלטרנטיבי B2B לתעשיית המזון.
אני ארוץ ממש ממש מהר, ככה רק לקבל תמונה של מה אנחנו עושים בחברה, אבל אנחנו, כמו כולם, פותרים את הבעיות של זה, אנחנו משתמשים במיקרו-אצות, ובעצם פיתחנו טכנולוגיה ייחודית, שמאפשרת לשלב תהליכים של פרמנטציה, יחד עם פוטוסינתזה. אנחנו היחידים היום בעולם שיודעים לעשות את זה בנפחים תעשייתיים, מסוגלים בעצם להגיע לביצועי גידול מאוד מאוד גבוהים של המיקרו-אצות, ולהפיק מהם חלבון, אנחנו מפיקים את החלבון מתוך האצות, לתעשיית המזון, במחירים שהם מאפשרים באמת כניסה ובאיכות מאוד גבוהה. אני אדלג אבל על כל המצגת הרגילה, רק אגיד, אנחנו ממש עוברים אוטוטו למפעל חדש שאנחנו מקימים בקריית גת, כדי להתחיל לייצר באופן מסחרי את החלבון, ואני ישר אדלג כבר למה שהתכנסנו כאן. מי שרוצה אחרי זה כמובן יכול לפנות אליי, ואני אשמח לספר יותר על החברה ועל התהליך, אבל בגלל קוצר זמן אני רץ. אני אספר רגע על המסע שלנו עם ה-AC Accelerator, בעצם התקופה לפני זה נקרא Horizon 2020, ואני אגע בכמה נקודות שעולות שוב, בעיקר בדברים שאנשים שואלים אותי לגבי ההגשה, אני אתמקד בהם, מוזמנים אבל אחרי זה לשאול אותי מה שרוצים. בתקופתנו היה אפשר להגיש בלי הגבלה, קודם ניר הציג שבעצם יש רק 3 הגשות שאפשר לעשות, אנחנו הגשנו 5 פעמים. ובכולם קיבלנו ציון מאוד גבוה, זאת אומרת כל ההגשות היו מצוינות מבחינת הציון ולא זכו. בהגשה החמישית בסוף כן הצלחנו עם ציון עוד קצת יותר גבוה. זה בא להגיד שהרף הצלחה פה הוא מאוד מאוד גבוה, וזה לא משהו שאפשר לעשות אותו על הדרך, זה משהו שאם ניגשים אליו עובדים בו, זה משהו שצריכים המון נחישות ואיכות הגשה מאוד מאוד גבוהה, אי אפשר לעשות את זה בערך ובשיטת מצליח לקוות שזה יעבוד, צריכים ממש ממש להשקיע בזה. בסופו של דבר זכינו לשמחתנו בגרנט משמעותי של 1.2 מיליון יורו, והשקעת אקוויטי, זאת אומרת כסף שנצבע לטובת ברבל, עד 8.5 מיליון יורו. אחרי זה עברנו תהליך גם כן, שלשמחתי אתם לא תצטרכו לעבור אותה, אבל אנחנו בעצם השתתפנו בפיילוט הראשון, שהאיחוד עשה, של blended financing, שגם כן מענק וגם כן השקעה, עברנו שם מסכת איסורים ארוכה, שבסופה, הסוף טוב, סגרנו בשנה שעברה סיד ראונד, והאיחוד האירופי נכנס בהשקעה משמעותית של $5.5 מיליון, חלק מהסיבוב, והיום ה-EAC Fund בעצם הם shareholders, יש להם גם מקום בבורד, והם חלק מה-shareholders של החברה, ויש עוד שארית של כסף שצבועה לסיבובי המשך לטובת ברבל. אני אגע רגע ב-key insights, שאני חושב שהם מעניינים את רוב מי שאני מדבר איתו, אז קודם כל, כתבתי פה את איסרד, הדבר הראשון שאני אומר לאנשים, ואני לא אומר זה סתם כחנופה בגלל שהם פה נמצאים, תפנו ותעזרו באיסרד כמה שאתם יכולים, הם פה לשירותכם, זה בלי תשלום, בלי strings attached, אחוזי ההצלחה של חברות ישראליות בתוכניות האלה הוא יותר גבוה, זאת אומרת, גבוה באופן יחסי ביחס למדינות אחרות, וזה הרבה בזכות התמיכה שאנחנו מקבלים פה. הרבה מדינות אחרות ניגשים בלי גב של תמיכה שאיסרד מספקים פה, וממש שטות לא להיעזר בהם בכל הקשת הרחבה של שירותים שאנחנו יכולים לתת, מאינפורמציה ועד כל הדברים שניר ושלי פירטו. שוב, הדגש הזה של הבר הגבוה, זה לא משהו שאפשר לעשות אותו על הדרך, זה לא כמו הגשות לרשות לחדשנות, אני מניח שחלק מכם הגישו או מכירים, אחוזי הצלחה יחסית גבוהים, פה אחוזי הצלחה מאוד נמוכים, צריכים ממש לעבוד בזה ולעשות את הכי טוב שאפשר, אחרת זה בזבוז זמן. אי אפשר להתייחס לזה כמשהו על הדרך. זה גם אומר, לא לבנות על המענק כאסטרטגיית מימון לסטארט-אפ שלכם. חייבים, בכל מקרה, צריכים משקיעים, אבל האסטרטגיה המרכזית צריכה להיות משקיע עם סיכון. אם מקבלים מענק, זה אחלה, זה תוספת נהדרת שמעיפה את החברה קדימה, אבל אסור לבנות על זה ולקוות להצליח, כי זה פשוט סיכויי הצלחה מאוד נמוכים, וזה פוקוס לא נכון של החברה, הם משקיעים את כל המאמצים רק בזה. צריך להיות במקביל גיוס ומשקיעים. מבחינת המורכבות של ההגשה, אז אנחנו גם כן זכינו במענקים של הרשות לחדשנות, ואני מוכרח להגיד
שהתהליך של ASC Accelerator הוא לא מסובך יותר, הוא לא חופר יותר והוא לא מעיק יותר מהגשה לרשות לחדשנות, ומעבר למחסום השפתי, אם הוא קיים, אני לא רואה סיבה של להירתע מהגשה, זה כאילו נשמע כזה מרחוק, שזה מאוד בירוקרטי ומסובך, זה בירוקרטי ומסובך, אבל גם רשות לחדשנות זה בירוקרטי ומסובך, וחופר ומעיק והכל, ופשוט צריך לעבור דרך זה, וזה לא מסובך יותר. זה המסר העיקרי שאני חושב שהוא חשוב. מבחינת הגשה עם יועצים, זו שאלה שעולה הרבה, אז הסיפור שלנו הוא די ייחודי, ולא חושב שהוא דוגמה כל כך טובה, אבל בעצם הגשנו 4 פעמים עם חברת ייעוץ. נעזרנו בהם מאוד. אחרי 4 הגשות החלטנו שנפרדות דרכנו בידידות, אני עדיין בקשר טוב איתם, והמשכנו בדרכנו באופן עצמאי, ודווקא ההגשה החמישית, שבסוף אני כתבתי אותה בעצמי, דווקא היא זכתה. אז הרווחנו בסוף גם מכאן וגם מכאן, אבל זה לא דוגמה, אבל אני רוצה להגיד, ההגשה החמישית שזכתה, אין שום סיכוי שהייתי מצליח להגיש הגשה זוכה, בלי הניסיון שצברתי ב4 הגשות הקודמות עם חברת ייעוץ. אני חושב שאלה הם אתם אשפי גרנטים, שזכו כבר בהרבה והגישו ויודעים טוב מאוד לכתוב גרנטים, לא כדאי לגשת בלי חברת ייעוץ, בסוף זה בחירה שלכם, אבל רוב החברות שמגישות עושות את זה עם חברת ייעוץ, זה כמו לגשת לפסיכומטרי בלי קורס הכנה לפסיכומטרי, אפשר, ויש כאלה שעושים את זה, מקבלים ציון גבוה, אבל אם אתם רוצים באמת לזכות ורוצים להגיע לרפואה או למשהו שחשוב לכם, אז זה שטות לא לעשות קורסי הכנה. כן, זה משהו שכדאי לעשות, והוא עולה כסף, לפעמים לא מעט, יכול להיות, זה בדרך כלל אחוזים מהצלחה, יש גם חברות שלוקחות תשלום מראש. אני מאוד ממליץ, שוב בגלל הרף הגבוה, ואחרי זה חולקים איתם באחוזים מהצלחה. זה מחיר שהם משלמים. מה שכן צריך להיות מאוד מאוד על זה. החברות ייעוץ, הן מגישות 20 חברות במקביל, הן צריכות ששתיים יזכו כדי לעשות את הכסף שלהם. אתם צריכים 1 מ-1, אתם לא צריכים 2 מ-20. ולכן התוספת של ההשקעה שלכם היא דרמטית פה. אתם צריכים להיות על זה, אי אפשר שגר ושכח ולקוות שהם יצליחו. אתם צריכים להיות מאוד מעורבים, מאוד להיות גם כן בכתיבה, להיות מאוד איתם על זה, עם הדרכה שלהם והובלה שלהם, אבל זה לא משהו, זה לא שגר ושכח, והאינפוט שלכם הוא דרמטי פה. בלנדד פייננסינג, לפעמים שואלים אותי אם כדאי לבקש בלנדד פייננסינג או לא, האמת היא שאני לא יודע אם עכשיו זה אופציה או לא, אין סיבה שלא, זאת אומרת, אין בזה חסרונות כמה שאני רואה. עוד שאלה שעולה, איך הם משקיעים רואים את זה, אז בצד החיובי זה חותמת איכות נהדרת לחברה, זה גם ממנף מאוד את האפשרות לעשות סיבוב יותר גדול, זה מאוד משמעותי. אני כן אגיד שבאופן כללי משקיעים רואים גרנטים כמשהו מאוד נחמד וטוב, אבל זה לא ולידציה שהחברה היא עם פוטנציאל אקזיט משמעותי. זאת אומרת, הטכנולוגיה הטובה, זה אימפקט חשוב, החותמת איכות קיימת שם, אבל זה לא מעיד, זאת אומרת, האיחוד האירופי יכול גם לממן דברים שהפוטנציאל אקזיט שלהם הוא 0. כן, הם רוצים בסוף לקדם עסקים, לקדם את הטכנולוגיה, הם לא מעניין אותם, או פחות מעניין אותם, מודל אקזיט, ולכן משקיעים לפעמים, זאת אומרת, זה לא עירבון לזה שזו חברה שהיא כדאית להשקעת VC, זאת אומרת שזו חברה שהיא איכותית, וצריכים לזכור את זה גם כשמציגים את זה למשקיעים, אבל זה בהחלט, לנו זה היה דרמטי, זה הפך את ההשקעה ממצב שהייתה לא רלוונטית, לזה שהפכנו לאטרקטיביים למשקיעים, בגלל המינוף שההשקעה אפשרה. ודבר אחרון, ניר הזכיר את זה כשהוא דיבר, על מאגדים, אנחנו בעצם הגשנו, אני חושב 4 או 5 פעמים למאגדים, לא זכינו לצערי באף אחד מהם, אבל אני מאוד ממליץ לגשת גם כן במקביל, כן, זה לא סותר, למאגדים של קולות קוראים של האיחוד האירופי, ולאו דווקא בגלל הכסף שם הוא קטן יותר בדרך כלל מדובר פר חברה בכמה מאות אלפי יורו, שזה לא הולך ברגל, אבל זה לא כמה מיליונים, אבל יש שם הזדמנות משמעותית של יצירת קשרים.
עם חברות באירופה, מגוון חברות, ממכוני מחקר ועד לקוחות ושותפים, ולגשת, ליצור קשר עם הגופים האלה, דרך הגשה משותפת, זה הרבה יותר קל מאשר עכשיו לבוא ולנסות למכור להם משהו. ונוצרים שיתופי פעולה משמעותיים, אז אני מאוד מאוד ממליץ להסתכל על מאגדים וכן לנסות לגשת, גם אם לא זוכים בסוף, יוצאים מזה פירות כך או כך. זהו, נראה לי, ניסיתי כמה שיותר מהר. אם לא מספיקים לשאול טיפה שאלות, אז אני זמין, אתם בטוח שתוכלו למצוא את המייל או את הטלפון שלי בקבוצות השונות. אני אשמח לשתף עוד. יונתן, ממש ממש תודה. יש כאן טיפים באמת שנראה לי שחברה שלא עברה את התהליך לא הייתה יכולה לדעת לבד. אז מוזמנים גם לכתוב פה בצ'אט. ניר שלי, אתם רוצים להתייחס לשאלה שנשאלה כאן לגבי פעילות מחוץ לישראל ומחוץ למדינות אירופה, ואתם יכולים, אם יש למישהו שאלות נוספות, אנחנו נעביר את כולם עכשיו וניתן לכם את האופציה to unmute, ותרגישו חופשי. אז כן, נתייחס, ותודה רבה יונתן גם ממני. אני חושב שכל מה שאמרת שווה זהב, גם מזה שזה ניסיון אישי וגם אני מסכים עם כל מילה. אז לגבי פעילות שהיא לא בישראל ולא באירופה, היא אפשרית כל עוד היא במדינה שהיא מדינת אסוציאציה רלוונטית לתוכנית. אז יש רשימה של מדינות, זה אפשרי, אבל אם אתם הולכים לעשות פעילות באסיה, בדרום אמריקה, בארצות הברית, זה לא נראה טוב. זה לא מה שהאירופים רוצים, והם לא מתביישים לכתוב מה ה-benefit ל-European taxpayer ב-Evaluation Summary Report. אז אפשר, מי שרוצה לשאול שאלה פרטנית, אפשר גם עכשיו בכל רם, זה תום נראה לי, או שאפשר לפנות אליי אחר כך, אם אתה רוצה לשמור את זה דיסקרטי. אני רואה שגלעד הצביע גם. כן, אני אשמח לשאול שאלה. קודם כל תודה רבה על ההרצאה, היא הייתה מאוד מפורטת. יש לי שאלה לגבי האתגר הספציפי שאתם הצגתם. שהצגתם את האובג'קטיב, הייתה שם רשימה מאוד מאוד ארוכה של מטרות. האם חברה שניגשת לאתגר הספציפי הזה חייבת לעמוד בכל המטרות האלה? כלומר, היא חייבת... כן. קטעתי אותך. לא, אני שואל פשוט כי מהניסיון שלי, אני פשוט עובד בחברת ייעוץ, הם מציגים לפעמים כמה מטרות, ולפעמים אם אתה עומד במטרה אחת מרכזית, לפעמים זה מספיק בשביל לדחוף אותך. אני פשוט שואל אם זה משהו שהוא מחייב. תראה, במאגדים בדרך כלל זה exhaustive list וזה מחייב לגמרי. ב-EAC הייתה נכונות להיות יותר loose, ויש הגדרה של background שהיא כזה ממש, גם הבחנתי ביניהם, זה היה כזה ממש high level וכזה המהות, ויש רשימה קצת יותר סגורה של specific objectives לפרויקט. גם שם אתה לא חייב לענות על הכל, אבל אם אתה תעמוד מול חברה שתענה בצורה טובה, זה גם לא יהיה הדבר היחידי, יהיו עוד שיקולים. למשל, נגיד, היו דברים שם שאם אתה לא עושה אותם אין סיכוי להיבחר למימון. נגיד, אם אתה לא מתייחס לסקיילביליות, אני לא חושב שיש סיכוי שהפתרון ייבחר. אז אפשר לשקול, זה לא חייב להיות אקזוסטיבי לגמרי, וזה גם לא מופיע בבולט פוינט, זה מופיע כמין בלב כזה של טקסט. אפשר להתייעץ איתנו פרטנית לאיזה כן ולאיזה לא. אוקיי, ושאלה שנייה ממש במהירות, ותסלחו לי קצת על הקוטנוניות, אבל ניסיתי להבין את זה מכמה גורמים. האתגר הספציפי הזה מדבר על precision fermentation, ופנו אלינו כמה חברות שהן לא עושות precision fermentation, הן עושות fermentation אחר. האם זה משהו שהוא קביל לדעתכם? כי מעבר למילה הזאת precision בכותרת, אין באתגר שום פירוט של הדבר הזה. נכון. אין באתגר שום התייחסות מעמיקה לזה. אם עושים פרמנטציה ויש שם משהו חדשני שנותן מענה על מרבית האובג'קטיבס, ובייחוד אלה שממש בולטים בתוך התיאור של האתגר, אני מאמין שהיא תיפול לתוך הסקופ. אני לא מאמין שמישהו יכתוב בפידבק out of scope.
אם היא תיבחר למימון או לא, אני חושב שיש יתרון מסוים כנראה לחברות שגם יקלעו לזה שזה precision, וגם אפשר לחשוב על מה עומד מאחורי המושג precision. זאת אומרת, גם את זה אפשר לספר איזשהו סיפור. אז אפשר להתייעץ איתנו פרטנית לגבי אותה חברה ולחשוב אם זה מתאים או לא מתאים. אני חושב שהם נורא רוצים לראות שיגישו בתוך ה-challenge ולא ב-open, ולכן לא הייתי דואג. תודה רבה. אני רוצה להתייחס לשאלה הראשונה וטיפה להרחיב עליה מבחינת הקריטריונים ו-objectives. אז מהניסיון שלנו, ובכלל בהגשות האלה, בסוף אתם צריכים להבין איך הבוחן מסתכל על זה. בסוף הבוחן יש לו צ'קליסט של דברים שעליהם הוא בוחן את ההגשה, וכל סעיף כזו צריך לתת איזושהי התייחסות, האם זה, באיזה רמה ההגשה עונה על כל קריטריון כזה או אחר, ולהשאיר סעיף ריק, נגיד למשל, בדוגמה שלנו, אנחנו 3 מייסדים גברים, והיום לצערי ההנהלה היא עדיין גברית. אין לנו שוויון מגדרי. אבל שוויון מגדרי זה אחד הקריטריונים שהם מודדים עליו. אז לכן חובה לתת התייחסות, להגיד היום לצערנו לא, אבל זה בראש מעיינינו, ואנחנו מתכוונים להשקיע מאמצים, ואפילו להראות איזה מאמצים אנחנו מתכוונים להשקיע כדי לשפר את השוויון המגדרי, וכנ"ל לכל אובג'קטיב אחר שהם מציינים, שממש צריכים לקרוא את הבקשות, את הקול קורא או את הקריטריונים, בצורה מאוד מאוד דקדקנית, ולוודא שכל סעיף שקיים שם, עונים עליו, נותנים לו איזושהי התייחסות. עכשיו, אם החברה היא לא עונה על איזשהו אובג'קטיב, אבל עדיין לחשוב איך אפשר כן לתת לזה התייחסות, או להגיד שזה חלק ממטרות ההמשך של החברה, או לתת מענה, כדי פשוט לא לפספס ניקוד שנמצא על הרצפה, ואפשר להרוויח אותו אם נותנים איזושהי התייחסות מסוימת. שאלות נוספות? משהו שתרצו שנדבר עליו עוד, שנרחיב עליו? הלאה. The mic is yours. בסדר גמור. שוב, אנחנו פה, אם יש משהו שאנחנו יכולים לסייע בו מהצוות של GFI, כמו שציינתי קודם, אנחנו רוצים להנגיש בפניכם הזדמנויות מימון נוספות שיכולות להיות רלוונטיות. הצוות של איסרד כאן, ונראה לי שהם באמת העזרה שהם שיתפו, וגם מה שיונתן שיתף, כדאי מאוד להשתמש בהם. נשלח את ההקלטה, ומוזמנים כמובן לפנות עם שאלות נוספות לכל מי שמחליט לגשת, שיהיה המון המון בהצלחה. וזהו, אני חושבת שנשאר רק לאחל לימים שקטים, בטוחים, חזרה של כולם הביתה. אמן. אמן. בהצלחה לכולם. תודה רבה. תודה, להתראות. להתראות. ביי ביי.